כשרואים קשת בשמיים, אז כולם יודעים מה זה קשת, השמש זורחת לכדור הארץ, אם גם יורד גשם, הגשם שובר את קרני השמש, ואז רואים את הקשת, זה ההסבר הטבעי. התורה אומרת שבבריאת העולם, חוק הטבע הזה לא היה קיים. זה התחיל רק לאחר המבול. הקדוש ברוך הוא אומר, את קשתי נתתי בענן, והיה לאות ברית, גם אם אנשים יעשו הרבה הבנות, אני מבטיח שלא אביא מבול על פני האדמה. בכל פעם שרואים קשת, אומרת הגמרא, תדע שיש קטרוג גדול בשמיים. זה בא לעורר את האדם לעשות תשובה, שאלוקי אומר לאדם, אני זוכר את מה שהבטחתי. את קשתי נתתי בענן, זה אות ברית, לכן יש ברכה מיוחדת שרואים את הקשת, מה מברכים. אבל למה דווקא קשת? למה זה הסימן שהוא נתן בדווקא? בואו נראה פירוק של צבעי הקשת לגורמים. אלה הצבעים של הקשת. מתחיל מאדום, אחר כך כתום, צהוב וכו', נגמר בסגול. מי ששם לב, זה מתחיל מצבע של ספירת גבורה, הולך ומתרכך ומתעדן עד שמגיע לסגול, שזוהי ספירת חוכמה. הספירה העליונה הכי גבוהה שקיימת במבנה של הספירות. הקשת באה ללמד, אלוקים אומר, תדע, אני כעת מהשמיים הוצאתי גבורות, הוצאתי דינים, לכן זה מתחיל באדום. אבל עד שזה מגיע אליכם, אני לוקח את זה עליי. אני מרכך את הכל עד סגול. למה? כי הבטחתי שאני לא אביא מבול לעולם, אפילו כשאני מקפיד. לא לחינם, דווקא את הקשת הקדוש ברוך הוא נתן לסימן שיש הקפדה, והוא בכל זאת לוקח על עצמו ולא רוצה להעניש את העולם. ויש כאן עוד דבר מדהים מי ששם לב. במה משתמשים בקשת? יורים חיצים. אדם שיורה בחץ, לאיזה כיוון הצד המעוגל של הקשת? לכיוון שלו, של היורה, או לכיוון של מי שיורים עליו? לכיוון של מי שיורים עליו. וכאן, הקשת הזו לאיזה כיוון? הייתה צריכה להיות הפוכה, לכיוון כדור הארץ. הקדוש ברוך הוא רומז פה, כביכול, במקום לראות בכם, אני לוקח את החיצים אליי. הפכתי את הקשת, שהחיצים לא יבואו לכיוון שלכם. זה גם מראה את חסד השם בעניין הזה של הקשת שנועד לעורר את האדם לחשבון נפש.